מה? ברח? לא, מגניש. יש דג בטוח? לא. או שזה המשקולות? אתה לא מצטע? כן. זה המשקולות? לא, לא. אין, אה? לא נראה לי. אפילו שתכבד. כבד זה המשקולת בדרך כלל. לא, יש. יש? נראה לי. לא. לא? דווקא, אני מפרק שכבד. לא יתקע בסלע. אל תפסיק לגלגל. יש. תגיד לי, מי נפלא? רגע. הופה! רגע. זה לא גומבל. רגע. איפה החוט? קח את החוט, אייל. רגע, אל תזוז. קח את החוט. מה זה, שטח ראש? לא. בצד שני, אייל. רגע, אל תזוז. תרים אותו. תביא. יום, זה החתול. מה זה? זה הדג של הקרישים. רגע. נו, איך קוראים לו? מה זה זה? בוא נמשה חזק דווקא. רגע. זה... ברח לי השם. אבל זה מה ש... מה ששוחה עם הקרישים. בוא נו, יפה! שון! שון, הבלת אותי? לא, ראיתי. לא, אל תיגע. אל תיגע. שוני. אוקיי, אין בעיה. אבל תסתכל. פה, אתה רואה? כן. זה מה שהוא עובר על הקרישים, לשנקות אותם. כן, יפה. זה שנדבק עליהם. כן, נדבק. נכון. דגדבק. נכון. יאללה. הוא אוהב בורי. כן, כנראה. יש שם קריש, מה זה? רגע, חכה. שון. עוד למעלה? שון, כל הכבוד. היה גיוון עכשיו. כן, גיוון. יאללה מותק, ביי. ביי.